חושב. זה מה שחשוב. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. כן. תמיד אפשר לתקן. אם אתה מאמין שאפשר לתקן. זאת האמת, זה מה שחשוב. לא צריך שזה יהיה משהו מקום כתוב. כן. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. זה לא אגיד, אתה אף פעם לא זקן. אם אתה מאמין שאפשר לתקן, אפשר לתקן, זה לא רגיל, אתה אף פעם לא זקן, נשמע כמו ילד בגן, או כמו טעם צורם על מגן, יש נקודה של אמת, תבין זה לא מת, אולי תצליח עוד לשנות, תמיד אפשר גם לבנות, לא לחשוב יותר מדי, פשוט צריך לעשות, למה להתאבד, למה להסתבך, וגם תמיד לקחקן, ואז לומר בכל מה, לא יודע מה נסגר, נראה לך גבוה מדי, אתה חושש אולי די, כי אין איזה סוף, צריך פשוט למצוא את החור, אז יאללה, שאומרים, כל עוד הנר דולק, הצורך לפרוש. קדימה, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. זה לא רגיל, אתה אף פעם לא זקן, כן. למה כבר ניתן, נעל אתה בדמעון. רגע, אתה כבר לאפס, זו נקודת הקיפאון. נגמר לך הכוח, אין לך עוד? וואלה, כשגאון. זה רק מוכיח שהמציאות תמיד עולה על כל דמיון. ואת, מה את רוצה? אני רוצה להיות פצצה. ומה זה ייתן לך? אולי איזה קריסה? ואיך את תרגישי? אני ארגיש חשובה? חבל, כולנו כאן באותה הסירה. אנשים שסועדים ומסתדרים בשורה,